שלום עליכם. אנחנו ביום ראשון בערב, אני בא ליד ההזדמנות כדי לספר מה שהרגישתי אודות לאמונה שלי ששיניתי בעבר, לפני 5 שנים, מפני שהתפללתי בתפילות שלי, רציתי לדעת לו ישוע היה משיח או לא. לו ישוע היה משיח, ילך לכנסייה המיוחדת שלי, או אל מלא לא המשיח, המשיח בתנ״ך לחפש את התשובות לשאלות שהיו לי בראש, מפני שהיו לי בראש המון אמונה, המון אהבה, המון המון חושר על הקשר של האמונה, האהבה, המשפחה, הילדים, המזל. כשהיהודים אמרו לי מזל טוב, הייתי קצת צריך להאמין לתפילות של האחרים, על בני אדמים האחרים שיש בעולם. כולם מאמינים בישוע בצפון צרפת. אז בצפון צרפת, ביום שילדתי בצפון צרפת, התפללתי כדי לדעת את זה. הלכתי לכנסייה קתוליקה במדינת ילדתי בר שהייתי טוב מאוד. אז כשנכנסתי לכנסייה ראיתי את כל מה שבניו שראיתי עם עיניי בכנסייה. זה לא כמו קוראים בתורה, לא לעשות, לסמל את מה שיש בשמיים, מה שיש באדמה, ומה שיש מתחת לאדמה. אז ידעתי שזה היה לו המקום כדי למצוא את האמונה. אז התפללתי.
זאת העדות. אבל רציתי לדעת באיזה מקום היית את האקלסיה המיוחדת שלו. אז הגשתי את המיסיונרים של האקלסיה של ישוע המשיח של הימים האחרונים. אמרו לי שהכנסייה, שמע, ישוע, הכנסייה היו לה ספרים אחרים, חדשים, שונים מהכנסיות האחרות. אז הסרט הזה כדי להתמחות בעברית, כיצד להתמחות בעברית, יש האוצר המילים המון שינים, המון שינים כדי להבין את השורש. יש למשל להיט מחות, כבר ראינו ברשת, כבר ראינו את המילה הזאת להתמחות, סופרפקציונר בצרפתית, מפני שצרפתית הייתה גם שפה יהודית, התברכתי את הצרפתית כדי ללמד עברית לעולם, אבל עכשיו זאת לא ההפתעה. אבל ברחתי את צרפתית, אנגלית, סליחה, אנגלית, כדי ללמד צרפתית. זאת לא ההפתעה.